העיר אשקלון ספגה היום מכה קשה בחיי אדם. שני הרוגים ביממה אחת בלבד הפכו היום את אשקלון לעיר אדמים של סבב הלחימה הזאת. אשקלון תקבל את עוטף עזה, היא תקבל את כל הזכויות שמקבלים כאן, כל היישובים של עוטף עזה. הצורך לשפץ פה מקלטים ציבוריים, לתת מיגוניות ובעיקר לטפל בילדים ובמשפחות, לא סובל דיחול. ולכן באתי ואני אומר לתושבי העיר ואני אומר לכולם, המציאות הזאת היא בלתי נסבלת וכחול לבן תפעל לשנותה. אני אומר לכם, זה טוב השעה, ישיבת הממשלה הקרובה, הכל מוכן, אל תבטרו, תעבירו את זה, כי חייב להעביר. טוב, קודם כל שמע, אני מקבל את מה שאתה אומר. לא למחות, מקבלים את כל מה שמגיע. הבעיה, אדוני ראש הממשלה, שלא תוקפים אותנו בתושבים. העיר אשקלון ספגה היום מכה קשה בחיי